היום קיבלתי שאלה נהדרת ואני מיד עושה סרטון. יש ביניכם כאלה, אני יודע שהם מאוד עסוקים. גם הלימודים, גם תנועות נוער, תחביבים כאלו או אחרים, ושואלים את עצמם איך אני מוצא זמן לאימונים, אוקיי? דבר ראשון, א', ב', ותאמינו לי, יש פה לפניי מדפים של טובי המנהלים בכל הזמנים. אחת ממילות המפתח שהם מדברים עליהן זה תעדוף. איך מנצלים את הזמן נכון? קודם כל תעשו לעצמכם רשימה, מה הדברים הכי חשובים לי? הכי חשובים לי כרגע, למה אני אומר לכם את זה? כי כמו בארון הבגדים שלכם, שאם תסתכלו על ארון הבגדים, אני מבטיח לכם שחצי מהבגדים שם אתם בכלל לא לובשים. לא לבשתם כבר שנה-שנתיים ואתם יכולים גם להיפרד מהם ולתת, אבל הם תופסים מקום בארון. ברגע שהם יתפנה מקום, קודם כל זה הרבה יותר נעים בארון הבגדים. וכך בכל דבר, מרי קונדו שכתבה ספר נהדר על שמחה בלב, מדברת על זה, להיפרד מכמה שיותר דברים שהרגלים ישנים שלא מקדמים ולא משרתים אתכם, אבל הם תופסים מקום מבחינה רגשית ומבחינה פיזית. אז אם תעשו עכשיו את הבדיקה ותגידו רגע רגע רגע, מה הדברים שאני, מה, מה ממלא את ה-24 שעות שלי? 7-8 שעות שינה, מעולה, חשוב, לא מבוזבז, אתם טוענים את הגוף, סופר משמעותי. ארוחות מעולה. תעשו חשבון בסוף משעות הערות מה אתם עושים איתם. אחרי שלמדתם שימו לב ללמידה. אני כתבתי כבר, זאת אומרת עשיתי כמה סרטים על נושא של הרגלי למידה. אם תלמדו נכון יותר ואני אשים לכם פה בלינק קישור פה של כמה עצות ללמידה איכותית אתם כבר מרוויחים הרבה זמן. מה אתם עושים איתו עוד? האם אתם עוסקים באיזה תחביב שאתם כבר עושים אותו כמה שנים אבל בעצם לא בא לכם, הוא לא מקדם אתכם, הוא כבר לא חשוב בעיניכם? תיפרדו, תיפרדו. תיפרדו מדברים שלא מקדמים אתכם עכשיו, אוקיי? עוד דבר, רשתות חברתיות. אז אני למשל, מספר לכם באופן אישי, אני כמעט לא גולש ברשתות. אני בפייסבוק, אני באינסטגרם, אני ביוטיוב ובוואטסאפ כמובן, אבל... אני באינסטגרם, אני אגלה לכם סוד, בערך לדקה כל יום. ברגע שאני מעלה את הסרטים לשם, ברגע שאני מעלה את הסרטים ליוטיוב, אני יוצא משם, אני מדפדף איזה חצי דקה, רואה איזה כמה תמונות, הבנתי את הרעיון. אני לא מבזבז את הזמן שלי, כי הזמן שלי יקר. לי באופן אישי יש שלושה ילדים קטנים שהם הכי חשובים לי. יש לי אתכם, חניכים שלי וגם בני נוער שאני אוהב לעזור להם. יש לי את הבוגרים. שבשביל הבוגרים שלי, שהם היום מגיל צבא ועד בני 51, אני בשבילם תמיד. ואם בוגר יוצר איתי קשר ויש לו בעיה או שאלה, זה קורה כל יום, כמה פעמים ביום, הם בראש סדר עדיפויות שלי, אוקיי? ולכן, כיוון שאני לא סתם מבזבז את הזמן על לגלות כלב נובח בצורה מעניינת, או חתול עושה סלטה באוויר, או כל, כל השטויות שאתם מכירים, אני... מנצל את הזמן שלי בצורה יעילה וגם מפנה את הזמן שלי לדברים שמרגיעים אותי ועושים לי כיף אוקיי בשביל לטעון את עצמי אני לא כל יום כל דקה מנוהל ומסודר רק לטובת הזה אלא גם לטובת העבודה אלא גם דברים שעושים לי נעים וכיף איפה אתם בעניין הזה שימו תעדוף יש משל נורא יפה על פרופסור שבא ואומר יש קערה דמיינו לעצמכם איזה גיגי קערה אה, אה, כזאת ששמים שמה אבנים, אז הוא אומר, יש עוד מקום? ואומרים לו, לא, התלמידים שלו. ואז הוא שופך לשם עוד חול. הוא אמר, אה, יש מקום. ואחרי זה אומרים, אין מקום. לא, יש, ואז שם מים. אבל, תשימו לב, קודם כל האבנים המרכזיות שאתם שמים בקערה, מים, מים. אם אתם בגיל גיוס, כלומר יא-י"ב, וחשוב לכם לעשות שירות משמעותי, שימו את זה בראש סדר עדיפויות. אחרי לימודים, בצמוד ללימודים, תשקיעו בזה, אבל אם זה לא חשוב, אל תעשו. אוקיי, אבל תתעדפו את הדברים, אבל תחשבו. כי אנחנו כבר פועלים על הרגלים, הרגלים ישנים לפעמים שלא משרתים אותנו. תמיד טוב לעצור, ואני שואל את עצמי כל פעם, רגע, מה עם הבגד הזה, אתה צריך אותו? מה עם זה שאתה עושה ביום יום, אתה צריך אותו? ותאמינו לי, כל יום אני יכול לגלות עוד ועוד דברים. שמורידים ומייעלים, מורידים ממני את האנרגיות ומייעלים את הזמן שלי. תייעלו את הזמן שלכם על ידי זה, תהיו מפוקסים, ממוקדים בדברים החשובים. ורובכם, מי שצופה בי ותלמידים בבית ספר, כפי שאמרתי, אני שם פה את הקישור שאני נותן הרצאה קצרה. תקדישו את הכמה דקות, זה ישפר לכם את הכל. מחזורי למידה, אחד ממש... מהמפתחות להצלחה. ברגע שאתה מחליט ללמוד 45 דקות, אתה לא חושב על שום דבר, לא מתעסק בטלפון, בכלום. הלמידה מדהימה. 45 דקות ממוקד בעבודה, זה המיקוד. אחרי זה 15 דקות הפסקה. תעשו מחזורי למידה כאלה, 4-5 ביום, אתם תראו שזה יעיל מאשר לשבת 8-10 שעות שאילו לא יצאתי מהבית. אנחנו הרבה פעמים משקרים לעצמנו, אתם מכירים את זה. אז מחזורי למידה א', ב', כלי מספר 1. עוד עצות אני נותן לכם פה בקישור, תיכנסו. תנהלו את הזמן שלכם נכון ותספיקו. יש משפט שאומר שאתה רוצה לתת שם למישהו שמשהו יבוצע, תן את זה לבן אדם עסוק. אם תיתן את זה לבן אדם שאינו עסוק, הוא לא ימצא זמן גם לזה. אנשים עסוקים יודעים לנהל את הזמן. אתם צריכים ללמוד לעשות את זה. בית ספר לא מלמדים אותנו את זה. אז אני בא ואומר לכם, תשימו עדיפויות, סדרי עדיפויות, והכל ישתנה. שיהיה לכם בהצלחה, מוזמנים לשתף, מי שעוד לא עשה מנוי על הערוץ, קדימה לעשות ולתעדף את הזמן, מה לפני מה, ואז פתאום הכל נראה אחרת. ביי ביי.